הראשון הולך אל אלברמן. טוב מאוד לדבור. קונסלו. קונסלו גרסיה עושה את ההטייה. ברגל שמאל החוצה. ניסיון טוב ראשון של מכבי תל אביב. וחטיפת כדור של אבו זד. אתר פותח לצד שמאל. שלושה שחקנים מחכים לאתר ואבו זד בועט. והמשך של דבור. וניר מוציא את הכדור עם נגיעה ברגע האחרון מהקו. שתי התקפות למכבי תל אביב, שני מצבים כמעט שעה. בני טבק הוא הכובש השלישי בכל הזמנים במכבי תל אביב. רן יצחק עושה עכשיו את הסיבוב, מנסה למצוא את הדרך לשער, בועט, והכדור בפנים, שער נהדר של רן בן יצחק. שוב ההגנה של מכבי תל אביב, הבן אדם מקבל כדור עם הגב לשער, מנסה להסתובב לצד אחד, לא מצליח, מנסה להסתובב לצד שני, והחבר'ה בצהוב עומדים ומסתכלים. רן יצחק, שער שלישי העונה ברמת השרון ב-1-0 על מכבי תל אביב, ואוסקר לא יודע מאיפה זה בא לו. זיו מכניס את דבור, ודבור עושה את הדבר הנכון, נותן לשחקן הפנוי לגונסלו גרסיה שבועט שוב גבוה. גל ניר קרא טוב טוב את המהלך הזה, יש בנוסבאום עם ימי יוצא ולוקח, עוד לוקח, משמיד, וזה 2-0 2-0 לרמת השרון. ברגע שראיתי את הכדור בידיים של עניימה אמרתי יאללה נוציא את הסנדוויץ' נאכל, אבל עניימה מצליח להשמיד את הכדור הזה. נראה לי שהוא נתקל ביושבים, מאוד לא אופייני לשוער הזה. הנה הכדור הזה שעניימה לוקח, משמיד אותו, ובלדות אומר תודה רבה. בישול של גרסיה, תסתכל, הכדור פוגע לגרסיה בראש, מהראש של גרסיה מגיע לבלדות שאומר תודה רבה. אבל אי אפשר, עם כל התירוצים, אי אפשר שעניימה ישמיד כדור כזה. אנחנו צפויים לדקה אחת תוספת זמן. והכדור נכנס! מכבי מורידה שער אחת. דבור, שנגיחה הקודמת שלו יורתה היטב על ידי השוער ניר. פעם הוא שם את הכדור בפינה הנמוכה. ניר לא מצליח להגיב. 2-1. שוב עטר, מחזיר את הכדור לייני, וייני עם בעיטה חלשה. בואו נראה אם הייתה כאן נגיעת יד תוך כדי הכדור. כן, נגיעת יד של סביטי ליפניה תוך כדי נפילה. כן. עכשיו אבוטבול עובר את קו האמצע, מקבל נוסבאום מצד שמאל. עכשיו יש לרמת השרון חמישה שחקנים בתוך ההתקפה הזאת, ועם הזדמנות לעוד שער, ורן יצחק כובש! מדהים! 3-1 לרמת השרון! רמת השרון לא חשבה בכלל על התקפה, הם חשבו רק איך להרחיק את הכדור. והם עושים את זה בצורה יוצאת מן הכלל. איזה שער מפתיע. 3-1 לרמת השרון בעיצומן של התקפות למכבי תל אביב. מגרש כזה, זה קשה. הנה ההזדמנות עכשיו של עטר, לוקח את הביתה, נחסם שם על ידי המגינים. גל ניר עודף את הכדור. האם הייתה נגיעה או לא? אתה יודע מה, הייתה, אבל נדמה לי זה עדיין בתוך הרחבה. הייתה נגיעה בתוך הרחבה, מה הם רוצים? הכוון, הסתכלנו עליו ישר, הוא היה עם הדגל למטה. ייני ינסה להחזיר את הכדור לתוך הרחבה. והכדור נכנס, שער של גונסלו, 3-2. עכשיו מכבי תל אביב יכולה לשמוח על כך שהיא לא החליפה אותו. גונסלו גרסיה עם שער ליגה שני, ואוסקר גרסיה שוב במרחק של שער אחד בלבד מרמת השרון. הנה קולאוטי מקבל את ההזדמנות שלו, יורה מעל השוער, וקל ניר מצליח ללטף את הכדור ולמנוע את השוויון. עוד הזדמנות לאלברמן, פעם הולך על ארנשור שיוצא מחוץ הרחבה כדי לקבל את הכדור הזה. ייני פנוי, מצב דומה למצב שהיה קודם, והנה שער השוויון! עטר עם ה-3-3 וקל גל ניר משמיד את הכדור הזה, היה יכול לתפוס אותו, אבל עטר עט על הריבאונד ודוחק אותו פנימה. הנה עטר עומד שם, מחכה.
ניר משמיד, עטר מכניס את זה פנימה, ושלוש, שלוש. כמובן יצחק לא נמצא במחצית המגרש של ניימה. קולאוטי מגיע ראשון אל הכדור הזה, יכול לכפוש קולאוטי, כן! החבר'ה הולכים לחבק את ניימה כי הוא מבשל את השער הזה וקולאוטי עושה 4-3 ענק למכבי תל אביב שעל הקאמבק המדהים שלה במחצית השנייה אפשר לומר שזו קבוצה שראוי שהיא תיאבק על האליפות, ראוי שהיא תחזור למצב הנכון שלה בצמרת. כי אמרנו שהשער של דבור בדקה 44 יכול לעשות את השינוי אבל השינוי צריך לקרות במגרש עצמו. ומכבי תל אביב מצליחה לצאת עם קולאוטי ששולח עכשיו את עטר ועטר לפעת מול גל ניר, עטר מול גל ניר וזה הולך החוצה. ויחד עם זה שריקת הסיום, מכבי תל אביב חוזרת לנצח אחרי שני הפסדים רצופים עם מהפך ענק כאן באצטדיון קרומן 4-3 אחרי שהייתה בפיגור כבר של 3-1.